מהבהב הזה. אתם רוצים להקשיב ליעקל, אם לא אני אקשיב לו לבד. בבקשה? אל תקשיבי, כי אני מדבר עלייך. עלייך אליי. עבור דרך הולדת הילדה הראשונה. ועוד 3 בנות. לא, עזיבת הקיבוץ. הליכה לחבל לכיש. מעבר לטכניון ולחיפה לבית הספר הוראה של מאירה בבית הספר אמונה. אחרי זה רמב"ם. אחר כך ברמב"ם. נכון. אחרי שבזמן הטכניון נולדה לנו שרית. קיסרית, כן. וכשמאירה יצאה לפנסיה, לא יצאה לפנסיה. לא, כשגבי נולדה, או שערלה. ומאירה יצאה לחופשת לידה, היא הלכה ללמוד באוניברסיטה, והמשיכה ללמוד גם בזמן הלימודים אחר כך, כן? אחרי חופשת הלידה. לא, היא לקחה פיצויים והיא הלכה ללמוד. נכון, היא לקחה פיצויים. וקנו את האוטו הראשון, אם אנחנו מדברים כבר על מכוניות. בקיצור, אם נמשיך הלאה, נולד הבן המפורסם, אחרי 3 בנות. ומשלה. הבן המיוחד. ולא סגרנו את העניין עד שנולדה לנו גם איילה, להלן הקטנה. אז זה היה המהלך הראשון בעצם, שנולדו הילדים. וכמו שאתם יודעים, המשכנו חיינו בנחת, נולדו לנו נכדים, ועכשיו נינים, כן ירבו, מחכים לעוד. הוא היה בנחת, הוא לא לקח ללב. והוא כל חצי שעה שואל אם רבקי כבר ילדה. באמת, רבקי כבר ילדה. רגע, אני אבדוק. אבל כמו שאתם יודעים, החיים הם מתבטאים גם בטוב וגם ברע. לדאבוני, הסבתא שלכם, האמא שלכם, כבר לא בקו הבריאות, כמו שאומרים. באחיות שלכם. אבל כשאני רואה את כל זה, אני מרגישה טוב. זה ברור, זה ברור. וחלק גדול מהעול של הבית נפל עליי, ואני מתפלא על עצמי שאני עומד בזה. לא, תדעו לכם שזה לא קל, לא קל. אני מתייעץ עם רותי על בישולים. בייחוד שמציקים לו להוציא את העיתונים. לא, אז אני מודה שיש לי מה שנקרא תכונות שליליות לא מעט. לא. ואני... לא, אומרים היום תכונות מאתגרות. ואני... נקודות לחיזוק. מעריך את מאירה, רעייתי, שהיא אמנם כועסת עליי כל פעם מחדש, אבל במידה, בנועם. בנחת. אשרי המאמין, מה שנקרא. והנה, אנחנו מגיעים יחד לגיל 80 פחות או יותר. היא כבר 80, אני עוד לא. היא תמיד הייתה לפניך. תמיד הייתה לפניך. ורואים לפנינו, או רואים מאחרינו, כן, את כל התהליך, והנה הוא פורה מאוד. ואפילו אחרי שחצי מהנכדים אינם פה, עדיין החדר הזה מלא. החנים והנינים, אני מתכוון. וזה סלון גדול. וזה סלון גדול. ודי צפוף, אפילו עכשיו צפוף, שרובם, לא רובם, אבל... כן רובם, כן. חלקם הגדול אינם. אוקיי, אז 90 תבואו אלינו, הסלון קצת יותר. ב-90 אנחנו כבר נעשה משהו הרבה יותר גרנדיוזי. מה שכן, שאלו אותי לא מזמן... זה לא גרנדיוזי? ב-90 יש פוטנציאל. אז מה זה? שאלו אותי לקראת ה... אל תלחיש. רגע, לאט לאט אנחנו מקליטים, כל אחד ידבר בתורו. לא, היא לא בת 6 נועם. שאלו אותי 9. מה אני מעדיף. לקיים שבת במלון, כמו שעשינו בית הערכה, בית הערכה נגיד. בית הערכה, כן.
מלון, זה גם מלון. חתונת פלטינה. או לעשות ערב ככה משפחתי. או גם וגם. אז אני אמרתי גם וגם. אם נעשה במלון, אז יהיה גם ערב משפחתי, אולי שניים אפילו. אולי באילת. טוב, אז לכן הוא מסביר. באילת זה צריך אוטובוס. איפה אלון? אלון? אלון רק צריך אור ירוק והוא מארגן. כן? אז אני מקווה שעוד, אם תסתפקו במה שהיה פה היום, אז זה גם טוב, זה לא חייבים, כן? אבל בייחוד שהלוגיסטיקה עכשיו כבר הרבה יותר בעייתית, כי יש יותר מדי אילוצים. רגע, לכבוד מה היינו בבית שאן? 60 שנה. 60 שנה. נישואין. זה עיר. זה לא שרגע 20 דקות. שאלה הפרופסור, רק לא מזמן נפגשנו. לא מזמן נפגשנו. לא, אני חושב שאנחנו פה גם לרגע ליום הולדת של רבקה. לא, אבל רק בשנה הבאה אני בת 60. לרבקה אנחנו פותחים את חגיגות שנות ה-60. זה תכף אנחנו נעשה הכרזה. נייטי עבר את זה כבר. אבל תמיד יום הולדת של רבקה זה שנה אחרי. אז בשביל זה פה מתחילים שנה לפני, כדי שאולי הפעם. טוב. 5 שנים מבוגר ממנה, יקירי. מה זה? אני 5 שנים מבוגר ממנה. רק 5? והוא גם מאוד בוגר. בוגר לגילו. אז הנה זאת, אני רוצה לאחל למאירה ולי עוד שנים רבות ביחד, ואני מוכן לסבול את העומס, את העול שנפל עליי, אם כי יכול להיות שאני אצמצם את עבודתי באוניברסיטה בשנה הבאה, אם בכלל, למד, אז יהיה לי יותר קל. אתה רוצה לפרוש בשיא, מה שנקרא. מה זה? רוצה לפרוש בשיא לפרוש? לפרוש בשיא. הוא יצמצם, במקום ללמד כמה יומיים מ-9 בבוקר עד 9 בערב, הוא ילמד רק יומיים מ-9 בבוקר עד 7 בערב. זה אכן צמצום. יצמצם באופן משמעותי. איך זה מצטמצם יפה? לא, זה יום אחד בלבד. יום אחד בלבד. וזה קיים לי, זה היה טוב אחד. אז זה סבבה, יש לי יומיים. אז כמה שעות אתה מלמד השנה? כמה קורסים? לא מלמד יותר מדי, זה בסדר. עופר רצה שיתנו לו מעט קורסים, אז הוא אמר, הוא יעשה כמו פרופסורים נלווים במוסדות אחרים. אמרתי לו, אני יודעת כמו מי לא תעשה. איילה, יש להזכירכם, היא היועצת פה לפרופסורים רבים. כן? לך, לעופר, לשרית, מה היא מייעצת? לעצמה. וכל מה שצריך. גם לעצמה. וגם לעצמה. חוג הפרופסורים. יקיל. חוג הפרופסורים. חוסן משפחתי. לחוסן לאומי, כלכלי. אגב, חוג הפרופסורים. בחרו אותי לפני שנתיים ביושב ראש החוג בחיפה. תגיד בצפון. בחיפה. אולי בחרו מישהו אחר בינתיים? בחרו אותי יושב ראש החוג. בוא נבוא שנה, אני אראה לך. 3 שנים רק. ואין בחירות אחרות כבר? הם מתנדבים. חוץ מזה שאבא נורא נהנה מה... אולי עכשיו שלאבא יש זמן, בשנה הבאה הוא יכול להתמודד על התפקיד הארצי. בשביל זמן איכות עם אשתו. תתמודד על מה? אולי ננסה לתפקיד הארצי, אולי נשיאות באמת. נשיא המדינה. הוא באמת, הוא היחיד נראה לי שעדיין שלא... שלא מה? אתה היחיד שלא יצא אני אומר, לנשיאות. חוג אחד בלבד. חוג אחד בלבד, לא יותר מדי חוגים. פעם בשבוע. זה נורא קשה לנסוע. למה קשה לנסוע הלוך חזור? חוג אחד. מה אתם מדברים עכשיו? לא חשוב. אחד של הורים. אני לא הבנתי. כמה חוגים כל ילד צריך? זו שאלה מאוד זה. אז אנה אומר, חוג אחד לכל ילד. מספיק. מספיק חוג למה? בגלל שצריך להסיע אותם. מילא לשלם. דווקא אצל מרום באוריה זה יהיה טוב, על אותה נסיעה לוקחים את שניהם. לא, תסמוך על הילדים שהם יבחרו חוגים אחרים. ואחד מיד רק שהשני... אצל עליזה, התנאי שלה בקונסרבטוריום שימצאו לה 2 מורות שמוכנות ללמד פסנתר באותה שעה.
רגע, אבא, גמרת את הברכה? כי הבטריה נגמרת לי? גמרתי. ילדים שלי.